שנת 1962, ממשלת ישראל מחפשת רעיונות לניצול מיטבי של משאבי הטבע, אשלג וסלע זרחן. המדען אברהם בניאל הוגה פתרון, לייצר מאותם חומרים חנקת אשלגן. לאחר שהוא מצליח לגייס ביקושים ל-50 אלף טון תוצרת, מתקבלת ההחלטה, מקימים מפעל. ב-1966 החל המסע להקמת החברה. ממעבדת הניסויים עברו העובדים למפעל החדש במפרץ חיפה, ובראשם אנצו ניצני, המנכ"ל הראשון. עם הפעלת המכונות הבינו בהנהלה שיש בעיה. הבדיקות שעשו לא היו מספיקות והעסק לא עובד. שנתיים לקח להם עד שהצליחו להתגבר על הקשיים, וחנקת האשלגה החלה להיערם. המחירות הראשונות היו לאיטליה וצרפת, ומשם התפשטה הבשורה גם לשאר אירופה והמזרח הרחוק. לאיזון כלכלי הגיעה חיפה בשנת 1972, ושנתיים לאחר מכן כבר הגיע המהפך, והחברה הפכה להיות רווחית. מדעני חיפה המשיכו לפתח מוצרי דישון מתקדמים, כמו הדשן 20-20-20 שהפך למותג. פיתוח שיטת דישון בהשקיה, שהשתלבה יחד עם המצאה ישראלית נוספת, הטפטפות, פתחה אופקים חדשים לחברה בארץ ובעולם. ב-1979 הייתה חיפה לחברה הממשלתית הראשונה שהופרטה באמצעות הנפקה לבורסה. מאוחר יותר, הפכה להיות חברה פרטית, וכך היא עד היום. במקביל, שינו בהנהלת החברה את האסטרטגיה השיווקית. המוצרים מותגו מחדש, העבודה הפכה להיות מול החקלאים עצמם, והשיא היה בהקמת חברות בנות ברחבי העולם. קו מוצרים חדש מצטרף להיצע של חיפה, דשן בשחרור מבוקר. מותג חיפה שכבר הפך לשם דבר בעולם מקבל חיזוק משמעותי, שהופך אותו למזוהה עוד יותר עם איכות וחדשנות. בעקבות ביקושים הולכים וגדלים הוקם בשנות ה-90 אתר ייצור נוסף, מתקדם ומשוכלל, הפעם בדרום הארץ. אבל בשיא ההצלחה החלו להופיע גם מתחרים לחיפה מדרום אמריקה ומיבשות אחרות. בתגובה הגדילו בחברה את יכולות הפיתוח והשיווק, וזה עבד. בסקר שוק עולמי שנערך ב-2010, המותג חיפה נמצא כמשמעותי ביותר בתחום הדשני בעולם. העתיד של חיפה הוא שילוב של הצלחות, פתרונות וטכנולוגיות דישון שמותאמות למגדלים, חדשנות בתחום שיתוף הידע וגישת שיווק גלובלית שממשיכה להעצים את ערכי המותג חיפה.